זה הלך נורא נורא יפה, ונורא נורא אהבו את זה, זה גם היה נורא נורא מתיש. ואחר כך אני גיליתי דבר אחד מאוד מאוד חשוב. באמת חביבי, תשמעי. אני הבנתי שאני מורה, אני לא משנה מה, מהצוות, כל הזה, זה, זה. אני בנפש שלי צריכה ללמד, זה מה שאני אוהבת לעשות. והתחלתי באמת בכמה שנים ללמד במתנסים, וזהו, אני לא אלאה אתכם. פתחתי איזשהו ערוץ יוטיוב, והתחלתי לעבוד איתו, יש לי ערוץ יוטיוב מאוד מאוד מגוון, שממה מהדרכות בצפירה לכל המעוניינות. ממש חופשי. אני אגיע לזה, אני תכף אסביר. והלכתי להיות, בעקבות הקורונה נסגרו כל המתנסים, ואני החלטתי שאני בכלל ללמד אחד על אחד, כדי לא לאבד את הפרנסה בכל זאת. והיום אני מלמדת בקורסים שהם קורסים אישיים, אחד על אחד. אז מה שבעצם השיטה שבה אני עובדת, אני לוקחת איזשהו בגד ואני משכפלת אותו. למה זה, למה בעצם נולד הרעיון הזה של, של השיטה הזאת? הנה זה למשל, מה שאתם רואות פה זה הכל אותו הדגם. בסדר? זה פשוט איזשהו דגם שראיתי שמאוד אהבתי ופשוט אני מייצרת ממנו עוד כמה דברים. זה נולד מזה שאפילו שלמדתי 4 שנים עיצוב אופנה, וידעתי לעשות גזרות, וידעתי לעבוד עם גורדות, עדיין לא מצאתי את הבגד שמתאים לי. כי עד שאני לא מודדת משהו, אני לא יודעת שהוא באמת נוח לי, ושהוא מחמיא. שתי דקות. אז טוב. אז... מה שאני רומש את זה גם אותה נזמן. זאת אומרת. כן, ולקחתי טישרטים ועשיתי אותו דבר, ודרך אגב גם עם ג'ינסים. בא? זה הג'ינס שאני חמשתי עליו עד שהוא הפך להיות מסננת. את תופרת ג'ינס כאילו? והעתקתי אותו ותפרתי אותו, זה כמובן לא פרויקט קצת יותר מתקדם, זה לא הפעם הראשונה. אבל הנה זאת הכוחה שגם לקחנו בגדים שלה, וכמובן שגופייה כזאת הופכת להיות מיד סמלת ערב. כן, אנחנו יש לנו מלא מלא אפשרויות. מי זוכר מה המקור ומה... כן. זה המקור? זה המקור, יפה מאוד, נשים בשירות, זה המקור וזה הקטע. ובסך הכל, וזה גם הבסיס של זה היה, אבל אני קצת מתקדם. אז בקיצור, אני אומרת שהעקרונות של השיטה הזאת, שאנחנו מתחילות, בניגוד לשיטות הקלאסיות, אנחנו מתחילות מהסוף, אנחנו מתחילות מהבגד. בכל השיטות שמלמדים תפירה, קודם כל מסרטטים את המודל, או מאפס, יש לוקחים איזושהי גזרת בסיס ומאלתרים אותה. ובונים את הבגד, תופרים אותו, מודדים, ואז אנחנו יודעים מי בעצם איך הוא נראה. פה אנחנו לוקחות בגד, אנחנו לומדות אותו, אנחנו מבינות איך הבד נראה ואיך הגזרה מחמיאה לנו או לא, איך...